יום הולדת שלי. What's wrong? But you done an הייתי בפרצוף שלה, רגע את החיוך של מיילי. שנייה. גם שלה. הרגע היה לך חיוך מסתתר. מנדי, אתה גורדו. מנדי, אתה אני. אתה גורדו. לא, לא בא את זה. אתה רוצה, מנדי, אתה רוצה לצלם את זה? סורי. אמרתי שאתה שמן, מה? אני שמן, ואני רוצה להיות לאר. למה? כי אני יודע שאני שמן. הוא אומר את זה